שקליו עוד הייתה קטנה, היא גרה בארמון. לצבוע שם היא אהבה גם לצייר המון. ליאו שעת בעיר לעיר, אומן בנדודים, עם פרסקו חברו הטוב ושלדון המקסים. אז יו, הו, מפליגים, בואו נצייר ציור מדהים. הצטרף, הים הוא סוחף, נפליג בים עם הפיראטים. אז כשהגיעה אפורית, הכל נהיה אפור. צבעים יצאו מחוץ לחוק, אסור היה ליצור. קליו התעצבה מאוד שאין יותר צבעים, מהארמון היא נמלטה והצטרפה לחברים. אז יו, הו, מפליגים, בואו נצייר ציור מדהים. הצטרף, הים הוא סוחף, נפליג בים עם הפיראטים. רושם מוטעה. כולם להתעורר. אם לא נגיע מוקדם, נגיע מאוחר מדי. אני מקווה שנמצא אותו, ליאו. קלוד יודע שהוא בצרה? אני בספק. נערו את הרגל. ארוחת הבוקר תהיה מוכנה, והקפטן ליאו רוצה לרדת לחוף כמה שיותר מהר. שילדון, צממיות מתקשות לזוז עד שהן מתחממות בשמש. אל תדאג, חבר. השמש הזאת תצא בקרוב. כן, תראה, פרסקו. האופק נהיה בהיר יותר ויותר. נכון שזה מדהים. מצטער שאני הורס את הצפייה על הנוף, אבל חייבים ללכת ולהזיר את קלוד שהוא בצרה. מי זה קלוד? קלוד ברי, חבר של ליאו. הוא שלח למלכה הפורית 12 ורדים שחורים כדי לומר לה שהוא לא אוהב אותה. אני מברך אותו על אומץ ליבו. למרבה הצער, היא אוהבת ורדים שחורים. ועכשיו, היא אוהבת את קלוד. היא רוצה לתפוס אותו ולהפוך אותו לבעלה. שכח מארוחת הבוקר, שילדון. אנחנו חייבים להזין את סיניור קלוד ברי ולומר לו שהוא בסכנה. אל סירת המשוטים! קלוד! קלוד! סיניור קלוד! לאן הוא היה יכול ללכת בשעה מוקדמת כל כך? הוא בטח יצא לטיול. היי, מה זה? זה של קלוד. אני מזהה את הסגנון שלו בכל מקום. הם בטח נפלו לו. הגיוני שהוא ירים אותם. אלא אם כן הוא ממש מיהר להסתלק. אבל לאן הוא מיהר כל כך? אולי נוכל להשתמש באלו כדי לגלות. מה אתה רואה בתמונה שלך, ליאו? פגודה ורודה באי וגשר ורוד. ואצלי יש פגודה סגולה באי וגשר סגול. ולי יש פגודה כתומה וגשר כתום. וואו! לקלוד יש הרבה מאוד גשרים ופגודות. אני בטוח שהוא מסתתר באחת מהן. אז אנחנו חייבים לחפש בכולן. זה יהיה מהר יותר אם נתפצל. רעיון טוב, קליו. ניפגש כאן אחרי שנסיים. אני צריך למצוא פגודה ורודה, והפגודה הזאת לא נראית ורודה. דומה, אבל זה לא אותו דבר. אני צריך למצוא פגודה סגולה. בטוח יש כאן הרבה מאוד פגודות. איפה יכולה להיות הפגודה הכתומה? נו, הצלחתם? כל מה שמצאתי הוא פגודה ישנה ודהויה שנראתה אפורה. גם אני, אבל לא מצאתי ורודה. ואני לא מצאתי סגולה. רק אחת אפורה. זאת אומרת שאף אחד מאיתנו לא התכוון לחפש פגודה אפורה. אבל זה מה שכולנו מצאנו? אני חושב שכדאי שנבדוק את זה. היא באמת נראית די אפורה. אז זהו שכבר לא. השמיים יכולים לתעתע בך. היא כל הזמן משנה צבעים. פרסקו, זהו זה. תראה. אין לי שום ספק. זאת הפגודה שאנחנו מחפשים. אבל למה הצבעים שונים בכל אחד מהציורים? אני מניחה שזה בגלל שקלוד הוא צייר אימפרסיוניסטי. רואים? ציירים אימפרסיוניסטים, כמו קלוד מונה וקמי פיסארו, ניסו לתפוס את הרושם הכללי של מה שציירו, במקום את הפרטים הריאליסטיים שלו. לפעמים הם ציירו את אותו הנוף שוב ושוב, אבל בגלל ההשתנות של האור, הציורים נראו אחרת. אז קלוד בטח צייר את הנוף הזה בשעות שונות ובימים שונים. ובגלל זה הציורים האלה נראים שונים כל כך. הסביבה תמיד נראית אחרת בכל רגע. קול וצבע ואור משתנים לפתע. לדייק איש לא יצליח, ומכך פשוט נרוויח. נתרשם ליצור ביחד עננים מרחפים. נתרשם ליצור ביחד, נשתמש כפה צללים.
יצירת ההתרשמות היא דבר כזה מדהים. יצירת ההתרשמות היא בהחלט דבר מדהים. אין צורך בפרטים רבים, זה בטוח. נו, רק לדמיון פשוט לפרוח. נתרשם ניצור ביחד. נתרשם ניצור ביחד. את צבעי האור. נתרשם ניצור ביחד. יש לי הרגשה שאנחנו במרחק צעד אחד במקום המחבוא של קלוד. ואני במרחק של צעד אחד ממציאת הבעל של המלכה אפרורית. אורן פוט, הראה לי מיקום. זה האימונה. רב החובל זעף. כאן לשירותך, המלכה אפרורית. רב החובל זעף, אני מאוהבת. ואני רוצה לחשוף את מושא האהבה שלי. באמת? כמה זמן חיכיתי לשמוע אותך אומרת את זה. אני חייבת לומר את השם בקול רם. אמרי, אמרי. אני אוהבת את קלוד ברי. קלוד ברי? כן, הוא שלח לי את הברדים השחורים האלה האהובים עליי. זה בטח אומר שהוא פשוט מאוהב בי. קלוד ברי. או אני יודעת, הדבר הזה בהחלט הפתיע גם אותי, אבל המחווה היפה שלו העירה את הלב הרדום שלי. קלוד ברי, לא יכול לאהוב אותך באמת. אל תהיה מגוחך. קלוד השובה משחק אותה קשה להשגה. אבל הפיראטים הופכים את זה לקלי קלות. קלוד ברי! הם נמצאים באימונה. תמצא אותם, ואז תמצא אותו. אם תעשה את זה במהירות, אני אתן לך להיות השושבין בחתונה. חתונה! ואל תיכשל. אני הגנתי בנמל שבורי הלבבות. שמעתם אותם מלאכים? במלוא הקיטור על האימונה! סיניור קלוד! אולי הוא לא כאן בסופו של דבר. הוא חייב להיות. קלוד! ליהו? זה אתה? קלוד, מה אתה עושה שם? שש, מהר, בואו הנה לפני שהם יראו אתכם. וואו, מדרה דה פרסקו. הגשר הזה שעביר כמו טאקו שיבשו אותו. אוווי, לכו על הקצוות, מזמי, אל האזורים חזקים יותר. קלוד! מה מביא אתכם לכאן? אני לא יודע אם כבר שמעת, קלוד, אבל המלכה האפרורית... מאוהבת בי. או, אני יודע, אני יודע. והיא מנסה למצוא אותך. אני יודע. בגלל זה אני מסתתר כאן. זה מקום בטוח יותר מהבית שלי. אתה לא בטוח בשום מקום באי הזה, אם עורב בוא תמצא אותך. צר לי לומר את זה, אמיגוס, אבל עורב בוא בדיוק מצא אותנו. אוי, לא. תרשה לי להציע לך את שירותיו של גיבור. Vamos, שוב הרבות משוגע. מרסי חברי הירוק. עכשיו אני אוכל לעזוב את האיש שלי ולעבור למקום בטוח. יש לי סירה קטנה שתיקח אותי לאי אחר, שבו המלכה אפרורית לעולם לא תמצא אותי. יופי, נלווה אותך לסירה שלך כדי לוודא שתמצא אותה בשלום. אתם נחמדים מדי. בכיוון הזה, זהירות, לכו על הקצוות, סיבובלה. אז איפה הסירה שלך, קלוד? הסירה היחידה שתעלו עליה תהיה שלי. מלאכים, תפסו אותם! רוצו! ועכשיו אין שום דרך להימלט! או כן, דווקא יש. מהר, עלו על הגשר. פרסקו! קדימה! אין לכם שום דרך לברוח עכשיו, אתם לכודים. אז בואו ותפסו אותנו. מלאכים, הסתערו על הגשר. פרפה, מזמי. עכשיו אני יכול לברוח למקום שבו המלכה האיומה לעולם לא תמצא אותי. זאת אומרת שאתה לא אוהב אותה? אוהב אותה? או, מנו, נו, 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 נו. קלוד פרה מצטמרה רק מלחשוב על זה. אורבואר, טולמונד. ביי, זאב. תודה שקפצת לביקור.
אל תנסו לעקוב אחריו, מלאכים. עשינו כל מה שאנחנו יכולים. הוא לא אוהב אותה. עדיין יש תקווה לרב החובל הזקן. אר, קפטן ליאו, אני אוהב את העצמות שלי צבעוניות. גם אם זה לא ממש דומה לי. הוא לא מנסה לצייר אותך בדיוק, שילדון? למה לא? בגלל שהוא מנסה לתפוס את הרושם הכללי. מתרשם ליצור ביחד. מתרשם ליצור ביחד. צבעי האור. מתרשם ליצור ביחד. מתרשם ליצור ביחד. לילה כה שחור. מתרשם ליצור ביחד. אני מצטער כל כך שקלוד הצליח לברוח המלכה הפרורית, אבל אולי זה יגרום לך להרגיש טוב יותר? תדה! ורדים שחורים? כן, אני כתבתי אותם בעצמי. הם מזכירים לי את קלוד. אני אתפוס אתכם בפעם הבאה, פיראטים. רק הגיעו והביטו. רק הגיעו והביטו. ואת יחד הפימו. Hee hee hee!